עמוד גלעד, יש שאלה אחת קטנה שמטרידה אותי לפני שנדבר על הגדול. לא מטרידה אותי, מסקרנת אותי. האנשים שפועלים שם זה מקומיים מן הסתם, נכון? ולא אנשים שנכנסים כדי... אף אחד לא יודע מי אלה, כי אף אחד לא לקח אחריות. לא, אבל זה הגיוני שזה יהיה מקומיים, לא? כל דבר שהוא תחת המילה היגיון הוא הגיוני, אלא אם כן הוא לא נכון. או נכון. חשבתי שתגלה לי. אין סיכוי. עכשיו, אז זה יכול... בוא נדכים שזו פגיעה מורלית קשה, נכון? עכשיו, השאלה היא מעשית, זה פוגע גם ביכולת האיראנית. תמיד יש שאלה אם מחסלים איש מסוים, האם זה מועיל או מזיק. או מגביר את המוטיבציה או דווקא. או מגביר את המוטיבציה. אני שייך לאסכולה שאומרת שאם הורגים את האנשים הנכונים, אני לא מדבר מי הרג אותו, כי לא ידוע, היעדרותם של אנשים מסוימים, בזמן הנכון, היא מאוד תורמת למאבק בהם. אמרו במקרים, את זה על סולימני. סולימני, לא מצליחים למצוא לו מחליף. אגב, אמרו את זה בזמן לא גם על המהנדס. קודם כל, המהנדס, כשהוא נהרג, הוא פרש משירות. זה היה חשוב מאוד למלחמה בטרור. בסופו של דבר, היום אין טרור במדינה. זה לא שהטרור לא משתדל. לא, אחריו עוד היה. כן, אבל זה תמיד נדבך עוד נדבך. קאסם סולימני הוא הארכיטקט של כל הטרור פה האזורי. יש באיום האיראני שני ממדים, הממד האזורי, הממד הגרעיני. אם קאסל סולימני הלך לעולמו, זאת פגיעה קשה מאוד באיראן. האם זה משנה את המשטר או מחליש אותו לגמרי? לא. אבל עוד נדבך ועוד נדבך ועוד נדבך, זה חשוב כן, מאוד. כן, וגם צריך להגיד, זה לא החיסון היחיד. פחרי זדה הוא ה, למעשה המוח של התוכנית הגרעינית. ברור ש... השאלה גם מתי הם נהרגים. אם הם נהרגים בזמן מאוחר, אז כמובן שההשפעה היא בהתאם, אבל היעדרותם של האנשים, החשש של האנשים שאולי זה יכול להגיע אליהם, מי שעשה את זה. בסופו של דבר, זה לא משנה מי עשה את זה, בסופו של דבר הפגיעה באנשים האלה היא פגיעה מאוד, מאוד מוחצת, והיא בנויה על מודיעין מאוד חודרני, ועל יכולת ביצוע מאוד מרשימה, יש איזה אפקט מרתיע. עכשיו, לגבי מה שאהוד אמר, זה כמובן דברים הגיוניים. אבל יש גם היגיון אחר, יכול להיות. לגבי התגובה? אחרי קסים סולימני, התגובה לא הייתה כל כך קשה אבל זה כמו שהם מימו, כי זה ארצות הברית עמדה מאחורי זה. אבל זה מצטבר. ישראל צריכה, או כל מדינה אחרת, ודאי היא לא לקחה אחריות, לכן אי אפשר להאשים אותה ישירות, כי היא לא הודתה בזה. ולכן זה גם צריך להיזהר להמשיך בקו הזה, כדי שהזהות אבל... המבצעים... אבל אצלנו היו רמזים, רמזים ראש ראש האלה, אני רמנ... יודע, הרמזים האלה זה דבר חמור, כיוון שהם עלולים לתת צידוק. לשני דברים אני מודאג. אחד, שאם יהיו רמזים יותר מדי, בין אם זה נכון ובין אם זה לא נכון, יהיה צידוק בידי האיראנים להפנות את האשם כלפינו, כי כלפינו זה יותר נוח. זה גם הניו יורק טיימס פיר פיר. רגע, וגם הניו יורק טיימס, זה מישהו מתדרך אותו. זה דבר שני חמור. ושלוש, אנשים מאוד מקורבים לאובמה והאיחוד האירופי וגרמניה ואירופה מסתייגים מהפעולה, כאילו פה נהרג איזה, איזה צדיק. זה דבר שמטריד אותי, כי בעוד חודשיים יעלה הנשיא ביידן לשלטון, יושבע כנשיא, והם הצהירו, האמריקאים, הממשל החדש, הם חותרים להסכם חדש. בהסכם חדש, צעדים כאלה, אם ייוחסו נניח לישראל, זה יתואר כפגיעה במדיניות האמריקאית. אז... לכן, מאוד מאוד חלק, זאת אומרת, לא יודע מי עשה את זה, זהות המבצעים לא ידועה, אבל כדאי שכל הרמזים האלה שנובעים פה מהרצון החולני להתפאר כל הזמן, בין אם זה נכון ובין אם זה לא נכון, שלא... תינתן לאיראנים עילה להפעיל את אחד התרחישים שנאמרו כאן. עכשיו, לגבי מילה אחרונה, אם הם רוצים להאיץ את התוכנית הגרעינית, mm -hmm. הם ימצאו את עצמם האיראנים בעימות עם כל העולם. לכן ביי. האיראנים הולכים על הסף, הם מעשירים את האורניום יכולים להשאיר עוד, אבל הבעיה כאן זה, לח... לא הבעיה, האתגר, זה לחצות את הקו, לחצות את הרוביקון במובן של פיתוח נשק גרעיני, שזה טיל מבצעי בארכיון של המוסד. שחיון, סליחה, שהמוסד הביא לארץ, יש מסמכים שמעידים בפירוש שאיראן נחושה להיות מסוגלת לפתח נשק גרעיני. יש שני ממדים של איום נורא על ישראל, זה הגרעיני והאזורי. קרי, בלבנון 150 אלף רקטות, בסוריה הם מנסים לעשות אותו דבר כמו בלבנון, רק שם, על פי מקורות זרים, צה"ל מונע מהם כנראה בהצלחה, לפחות ברמה המבצעית. תודה רבה לך, עמוד גלעד. תודה רבה שבאת אלינו לאולפן.